זה הלוויה בעוד שבוע, אבל בינתיים המלך צ'ארלס מתרגל למעבדו החדש, ואי אפשר שלא לשים לב לתופעה מעניינת, כי ראינו כל כך הרבה את האצבעות שלו בימים האחרונים, שאצבעותיו אדומות ונפוחות, והתחילו כל מיני ספקולציות. אז בואו נעשה סדר בדברים, מי שיעזור לנו הוא הדוקטור אמיר אורון, מנהל היחידה לכירורגיה של היד בבית החולים קפלן, שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, אז הדוקטור אורון, כמה זה באמת חריג שאצבעותיו של המלך מתנפחות? אולי זה התרגשות או שזה משהו אחר? תראי, מעל גיל 65 צפוי שהאצבעות שלנו עלולות להתנפח אצל חלק מהאנשים. מי שסובלים מאיזה שהם סינדרומים שקשורים לבעיות של בצקות, חסר בחלבונים, לעתים זה מה שקורה, אנחנו רואים מצב שבו יש באמת נפיחות של אצבעות, מה שנקרא באנגלית sausage fingers, אצבעות שהן כמו נקניקיות. לחלק מהמשפחות זה תופעה שהיא תופעה תורשתית באופייה. זאת אומרת, אנשים שבדרך כלל בגילאים מבוגרים מפתחים נטייה להתפתחות של בצקת סביב האצבע, אם זה רך, או לעתים שינויים שחיקתיים שמופיעים באצבעות, ועד לבעיה בכלי הדם שיכולה להיווצר עם השנים. כן, ואם אנחנו ככה מנסים להבין מההיסטוריה הרפואית של המלך צ'ארלס, אתה אומר זה משהו שפשוט קורה עם מגיל, יכול להיות שזה משהו שהוא קצת ברמה יותר מורכבת? תראי, יש ככל הנראה נטייה תורשתית אצלו. מתועד מקרה שבו הייתה גם נפיחות ברגליים שהובילה אותו לחלוץ את הנעליים באיזשהו אירוע רשמי, וזה כנראה מה שמוסיף לאותו מכלול של הנפיחויות והרגישות. זה יותר מתאים למצב של בצקת סיסטמית, זאת אומרת מצב שבו מכלול החלבונים בגוף האדם הוא בעייתי, ולכן אנחנו רואים את אותה נפיחות שמופיעה כמו נקניקיות באצבעות, שבדרך כלל מה שאופייני זה שזה יופיע באזור מסוים בתוך האצבע, זאת אומרת, אזור מסוים של האצבע יהיה כזה שלפי הקריס, לפי אותם אזורים של כפיפה שלנו של האצבע, תופיע אותה נפיחות. במקביל לזה יכול להיות שיש שינויים שחיקתיים במפרקים, מה שרואים גם אותו קורה באנשים מבוגרים. והשינויים השחקתיים הללו מתגברים עם הגיל וגם גורמים לכאב והגבלה בתנועות. זה יכול להשפיע על תפקודו כמלך? שאלה טובה. אני חושב שכבר המלך צ'ארלס, כבר הנסיך צ'ארלס, הוכיח שהוא יודע לעשות לימונדה מלימונים. הוא כבר 70 שנה מחכה וכל היום עושה לימונדה, או מנסה לעשות לימונדה מהלימונים שהוא קיבל, אז עכשיו זה בסדר. אני מניח של... לעשות מה שנקרא לחתום על ניירת וכיוצא בזה לא תהיה לו בעיה, אבל מבחינת הדברים השאלה היא האם יש מחלה ברקע הדברים, וזה מה שהקהילה הרפואית שואלת לעצמה, האם יש איזושהי מחלה לבבית או בעיה אחרת שקשורה אולי לנושא של חלבון בדם, יצור החלבונים, בעיה בכבד או בעיה אחרת שגורמת לאותה נפיחות. ואתה אומר יכול להיות שיש מחלה כזאת ברקע. ייתכן מאוד, כן. מעניין, מעניין מאוד, וצריך להגיד, המלך צ'ארלס לא אדם צעיר, ורק עכשיו מתחיל את כהונתו. תודה רבה לך, דוקטור אמיר אורון, תודה. יום נעים, תודה.